היי, ברוכה הבאה לסרטון נוסף שלי, והיום אני רוצה להראות לך את הקניות האחרונות שלי מסיפורה. קודם כל קניתי את תיק האיפור המהמם הזה, הוא גם של סיפורה, כתוב כאן בשחור, אבל לא רואים את זה כל כך טוב. יש לו שלושה פתחים. וגם הוא מעוצב כאן בפנים בדיוק כמו השקית הזאת. קניתי אותו כי קודם כל זה תיק איפור שאני ממש אוהבת. יש לו גם כאן שלושה פתחים כאלה שאפשר לשים גם כאן ציוד. ואפשר לחלק את זה לפי נושאים. לדוגמה, כאן אפשר לשים מייקאפים ואיפור בסיס, שזה מייקאפים, פודרה וקונסילר לפנים. כאן ניתן לשים עפרונות, צלליות, פלטות, זה ממש מתאים לפלטות יחסית גדולות. וכאן ניתן לשים גם עפרונות לשפתיים. ממש אפשר לחלק את כל התיק האיפור הזה לפי נושאים, ואז פשוט יותר קל ונוח לחפש את האיפור שאת צריכה. כי הרבה פעמים יש את תיקי איפור גדולים כאלה, שהכל מתערבב שם אחד עם השני, את מתחילה להוציא את כל האיפור, לשים כדי להגיע לתחתית. אז פה אפשר לקחת בדיוק מה שאת צריכה. והוא גם מאוד נוח וקומפקטי. אבל מספיק גדול כדי להכניס את רוב האיפור שלך. בואי נעבור לדבר הבא. אוקיי, אז קניתי גם את הפלטה הזאת. היא עדיין סגורה, ועכשיו אנחנו נפתח אותה ביחד. קודם כל, האריזה שלה מאוד יפה. היא מזכירה לי פנקס תיק קטן, וכתוב כאן Sephora must have makeup. יש כאן בפנים מראה, ארבע צלליות, אפשר לעשות אפילו גם איפור מאושן, שזה בעצם הצללית בסיס, צללית חומה, אפורה וחום כהה. שתי הצלליות האלה כאן בצדים הן יותר עם נצנצים ושימריות כאלה, והצללית הזאת היא יותר מט. בנוסף יש כאן גם סומק. דבר נוסף שקניתי זה את הבשמים האלה. לפני כמה שנים קיבלתי את הבשמים האלה במתנה ופשוט חשבתי לעצמי שאני חייבת לעצמי עוד ערכה כזאת של בשמים, הם גם מאוד קטנים, מאוד מיניאטוריים ומתאימים לנסיעות. יש כאן בערכה שישה בשמים שונים שכמובן אפשר לקנות אותם גם בגודל רגיל, אבל עוד פעם, אני מאוד אוהבת את הדברים הקטנים האלה שאפשר לקחת בתיק איפור ולהשתמש בהם בנסיעות. דבר נוסף שקניתי זה את הפלט הצלליות האלה, הפלטה הזאת נועדה כדי לעשות איפור מאושן, וכאן על כל הפלטה הזאת יש ציורים על פריז, וכאן יש אפילו מגדל אייפל. מאוד אוהבת את הערכה הזאת, היא מאוד יפה בעיניי. ככה זה בעצם נפתח, שיש פה גם את התמונה של שער הניצחון, מראה קטנה, ועוד יש את הדבר הדקורטיבי הזה. יש כאן ארבע צלליות ומקלון כזה להנחת צללית. יש כאן צללית בסיס, צללית אפורה שהיא טיפה עם נצנצים, צללית שחורה וצללית כחולה. והדבר האחרון הוא שני אודמים, אחד בצבע אדום והשני בצבע סגול. הם עדיין סגורים, עדיין לא ניסיתי אותם, אבל מאוד רוצה לפתוח ולראות איך זה נראה. טוב, הצבע נראה ממש יפה, והצבע הבא זה צבע סגול, זה יפה, צבע ממש יפה, אני מאוד אוהבת. אם אהבת את הוידאו כמובן תעשי לי לייק ושתפי אותו עם כל החברות שלך, וגם אם עדיין קיבלת את המתנה שלי, מדריך לזיהוי מבנה הפנים, העיניים והשפתיים לאיפור מחמיא, את יכולה להיכנס עכשיו לאתר שלי, להירשם ולהוריד משם לעצמך את המתנה. אני אראה אותך בווידאו הבא. ביי!